הפריצה המטאורית של בלישג לסצנת ההיפ-הופ הישראלי. בלישג התחיל להתעסק במוזיקה מגיל 15, ואת השירים הראשונים שלו הוא הוציא בגיל 17, תוך כדי שהוא מוציא לרשת פרי סטיילים שונים. בלישג מושפע הרבה מגנגסטה ראפ, הארדקור של שנות ה-90 וסצנת הדריל של שיקגו. ראפרים כמו קינג וון. השיר חצי קרטל הכניס אותו לרוקי של השנה של הערוץ, ושם עליו הרבה אור כראפר צעיר עם הרבה פוטנציאל. לבסוף, הפוטנציאל התפוצץ בשיר גנזב, שהיה להיט ברשת עם אלפי סאונדים בטיק-טוק ומיליונים של האזנות במדיות השונות. בלישג לא עצר והמשיך להוציא חומרים שגרמו לאנשים לשים לב לילד הכישרוני מנתניה. שירים כמו בנדו, אזורים וצ'ק כבר שמו אותו במקום גבוה. בלישג הספיק לשחרר שני פרויקטים, אלבום בשם שפעת ו-IP בשם W. שני פרויקטים מעולים שהציגו לנו את היכולות של בלישג בשפה האנגלית. שירים שעשו רעש בפרויקטים היו קריסטל, ילדים חרה, משותף פוצ'ו. לאחר מכן, בלישג חגג את שני הפרויקטים בהופעה מטורפת בגריי בתל אביב, ועכשיו הוא ממשיך את המסע בהופעה חדשה עם נגנים בפפיטו בתל אביב, עם אורחים סופר מיוחדים שהם עדיין בגדר הפתעה. בלישג ללא ספק נותן הספקים יפים בקריירה הקצרה שלו, וזה נראה שהרבה דברים גדולים הולכים לקרות איתו. אנחנו נהיה בהופעה הגדולה ב-15 לפברואר. מה איתכם?